פרק י"ב. סבבוני וכחש אפרים, ובמרמה בית ישראל, ויהודה עוד רד עם אל ועם קדושים נאמן. אפרים רועה רוח ורודף קדים, כל היום כזב ושוד ירבה, וברית עם אשור יכרותו, ושמן למצרים יובל. וריב לאדוני עם יהודה, ולפקוד על יעקב כדרכיו, כמעלליו ישיב לו. בבטן עקב את אחיו, ובאונו שרה את אלוהים. ויסר אל מלאך ויוכל, בכה ויתחמן לו, בית אל ימצאנו, ושם ידבר עמנו. ואדוני אלוהי הצבאות, אדוני זכרו, ואתה באלוהיך תשוב, חסד ומשפט שמור, וקווה אל אלוהיך תמיד. כנען בידו מאזני מרמה לעשוק אהב, ויאמר אפרים, אך עשרתי, מצאתי און לי, כל יגיעי לא ימצאו לי עוון אשר חטא. ואנוכי אדוני אלוהיך מארץ מצרים, עוד אושיבך ואוהלים כממועד, ודיברתי על הנביאים, ואנוכי חזון הרביתי, וביד הנביאים אדמה. אם גלעד אבן עכשיו היו, בגלגל שברים יזבחו, גם מזבחותם כגלים על תלמי שדי. ויברח יעקב שדה ארם, ויעבוד ישראל באישה, ובאישה שמר. ובנביא העלה אדוני את ישראל ממצרים, ובנביא נשמר. הכעיס אפרים תמרורים, ודמיו עליו יטוש, וחרפתו ישיב לו אדוניו.